שיעזור לכם לרקוד. אז תעשו כמוני ותדעו את הסוד. ידיים לצדדים ישר כמו סרגל, מגלגלים מגלגלים כמו ריקוד המערבל. עכשיו שמים ידיים על המותניים, מסובבים מסובבים לכל צד פעמיים. ידיים על הראש, לספור עד 3, לצד אחד לצד שני מבלי לחשוש. עוברים אל הרגליים, שאפות עד לשמיים, רגל ימין, רגל שמאל, ולמחוא כפיים. עכשיו עם כל הגוף עושים ממש סיבוב, כמו סביבון שמסתובב ורוצה רק לעוף. ידיים למעלה, גיליתם את הסוד, אז תשמחו ותקפצו, אתם יודעים עכשיו לרקוד. כן!